מוריי ורבותיי, אין, אנחנו נעסוק היום קצת באיסור לשון הרע, אבל דווקא בהתנגשויות עם דברים שמן הצד השני יש ערך לומר אותם, כן? והרבה פעמים אין השאלה היא מתי מותר, מתי אסור, מתי מצווה, כן? וכולי. אני כבר אומר שהנושא המרכזי שבו השאלה הזאת היא מתעוררת, ונגעתי בה רק קצת ולא הרבה, זה בענייני שידוחים. אומרת, בענייני שידוחים, מתי מותר לומר, מתי אסור לומר, מה מותר לומר, מה אסור לומר, באיזה שלב לומר. וזה שאלות הרבה פעמים, שאלות מאוד רגישות, מאוד עדינות. אבל תרשו לי לומר, קודם כל להתחיל בוורט יפה, בשם השפת אמת. השפת אמת אומר וורט יפה על הלשון הרע. בפרשת מצורע כתוב, זאת תהיה תורת המצורע. אומרים חז"ל, זאת תהיה תורת המוציא רע. זהו המצורע, כשהכוונה היא לדיבור לשון הרע. והשפת אמת עוסק בשאלה, מה זה מוציא רע? מאיפה הוא מוציא? מה זה מוציא רע? אז אפשר בפשטות לומר שמוציא רע, הכוונה היא, כן, אני מוציא את זה מהפה שלי. אבל הוא אומר את זה יותר עמוק ויותר יפה. והוא אומר כך, והנה הוא אומר, בכל אדם יש טוב ורע כידוע. כולנו יודעים, גם על עצמנו וגם על זולתנו, שאנחנו מחד, איך אומר הרמב״ם בהלכות תשובה בפרק ג', כל אחד ואחד מבני האדם יש לו זכויות ויש לו אבונות. אף אחד לא מושלם מעידה, אין צדיק בארץ אשר עשה טוב ולא יחטא. מצד שני, אף אדם הוא לא רק רע. ואלה, כל אחד יש טוב ורק הידוע. כשמסתכלים על כל הקומפלקס ביחד, אז זה אומר, כתוב, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. כשאתה מסתכל על המכלול כולו, אתה רואה שטוב מאוד. ואגב, חז"ל אומרים, והנה טוב מאוד, זה יצר הרע. ואז איך כתוב? יצר הרע טוב הוא את מה? כך שואל המדרש. אומר המדרש, כן, שאילולי יצר הרע לא היה אדם בונה בית ולא נושא אישה. זאת אומרת, לו אנחנו היינו טהורים לגמרי, יש להניח שרבים מהדברים שאנחנו עושים עכשיו, כי יש גם קצת יצר הרע, לא היינו עושים אותם. אגב, יש להניח שהעולם ללא יצר הרע לא היה כל כך מתקדם כמו היום. בוא נאמר ונודה שחלק מההמצאות הגדולות של האנושות, אין, אגב, אני מוכרח לומר, אני יצאתי פה והייתי בהלם כשבאתי. אני הייתי בטוח שפה זה השבק. לא יודע אם ראיתם פה את הרכב הזה פה שחונה. אני אמרתי, אתם מהשבק? שאלתי אותם. אמרו לי, לא, אנחנו מהביוב. אתם מהביוב? פתאום אתה רואה מין רובוט כזה על גלגלים כמו אפולו 11 שהיה לירח. וזה איזה מכשיר שנכנס בתוך הביוב וסוקר את המערב. פני פלואים, אמרתי להם, לא ידעתי בזמני בביוב, היה רק דברים אחרים, היום פילי פלאים. עכשיו, יש להניח שהעולם לא היה מתקדם, אם היה קצת פחות יצר הרע, העולם לא היה מתקדם כמו היום. יש הרבה דברים שאנשים עשו אותם והביאו ברכה לעולם, כי רצו קצת כבוד, כי רצו קצת כסף. אני לא בטוח אם מובילאי היה מגיע להיות מובילאי, לא אולי שאנשים רצו גם קצת כסף. כן? זאת אומרת, מה, אגב, אגלה לכם סוד, אני מקווה שלא מסריטים אותי, גם חלק מחידושי התורה בעולם לא היו באים לאוויר העולם, לולא מחבריהם היו אומרים, מה, הוא כתב ספר ואני לא? גם אני אכתוב ספר. כן? או מה, הוא ראש ישיבה ואני לא ראש ישיבה? אני אקים ישיבה. זה נדיר מאוד, זה קרה אולי פעם פעמיים בתולדות ההיסטוריה. כן, אבל זה קרה. כן, זאת אומרת, גם יצר הרע,
יש לו מקום בבניין החיובי של העולם. אז מלא אומר על שפת אמת, כשאתה מסתכל על כל הקונטקסט, הוא חיובי. אלא מה הבעיה של, של זה שמדבר לשון הרע? שהוא מוציא את הרע. הוא מוציא אותו מהקשרו. אתה לוקח את הרע, אתה מוציא אותו, ראית שהוא עשה כך וכך? בטח, ראיתי שהוא גם עשה הרבה דברים אחרים. למה אתה מסתכל רק על הדבר השלילי? זה מוציא רע. אותו הדבר גם אומר השפת אמת על ההפוך. על מה שכתוב במשנה של יהושע בן פרחיה, הווה דן את כל האדם לכף זכות. אומר השפת אמת, לכאורה העברית היא לא תקנית. היה צריך להיות כתוב הווה דן כל אדם לכף זכות. מה זה את כל האדם? אומר השפת אמת בדיוק את אותו יסוד, את כל המכלול. אנחנו הרבה פעמים רואים מישהו שגנב, אז איך אנחנו קוראים לו? גנב. מה ההבדל בין מי שגנב לבין גנב? שגנב הוא עשה פעולה אחת של גניבה, עשה גם הרבה פעולות אחרות, אבל ברגע שאנחנו מצמידים לו את שם התואר גנב, זה כבר השם שלו. אגב, כן, למשל, כמו היה מי שאמר על ישמעאל והוא פרא אדם, הרי לכאורה היה צריך להיות הפוך, איך היה צריך להיות? אדם פרא, אז, לא, זה החפצה שלו, כן, הוא פרא אדם. אין, אז ממילא, אין, אז ממילא, זה לשון הרע. לשון הרע זה התמקדות ברע. יכול להיות שיש רע, יכול להיות שגם עשה רע, אבל אל תראה רק את הרע. טוב, כן. תמיד יפויה, במה שכתוב שמישהו סבור שמח בחלקו. זה בדיוק היפה. אז אני רבי רוצה לעשות פשרה. יש קטע יפה של רבי יצחק קוטנר שמדבר על זה שבעולם הרוחני יש סתירה פנימית. מהי הסתירה הפנימית? הסתירה הפנימית היא כזאת: אדם תמיד רוצה להתקדם. עכשיו, אם אני בא ואני אומר שאני רוצה להתקדם, סימן שעכשיו מה אני? אני לא בסדר. אם אני בסדר, על מה אני צריך להתקדם? סימן שאני לא בסדר. אבל לפעמים, אם אני ארגיש שאני לא בסדר, אז מה? אז זה יעשה אותי כזה מדוכדך, וזה יפריע לי להתקדם. אז לכן הוא אומר, אני צריך לעשות איזה דבר והיפוכו. להיות מרוצה במצבי הרוחני, ולרצות להיות יותר בסדר. לכן, אני אף פעם לא חשבתי על זה, ואני מוכרח לומר, אבל כרגע בשלוף, אני רוצה לומר, שזה שאדם שמח בחלקו, זה לא סותר את זה שהוא רוצה עכשיו לרצות יותר. יכול להיות שני דברים ביחד. ואגב, אתה יכול להיות הרבה פעמים אנשים, שאתה תשאל אותו, טוב לך, כן. למה אתה עכשיו הולך ומנסה לעשות עוד משהו? זה לא סותר. אני מרוצה במה שיש לי. רוצה שיהיה להיות. זה יכול, זו פוזיציה נפשית שיכולה להיות. זאת אומרת, שהרב תיאר שיכול לומר מתקדם בגלל שאנשים רוצים להיות יותר עשירים וכן, אבל זה אנשים שהם לא סמיכים. בסדר, אז כנראה שהאידיאל הוא להיות מחד, אני אומר תודה על מה שיש לי, שמח מה שיש לי, אני מנסה. אגב, הנפקמינה תהיה, מה קורה אם לא הצלחת? אני מנסה להרוויח פי שתיים משכורת, כן? לגיטימי. אבל אם לא הצלחתי, אני מודה לקדוש ברוך הוא, אני שמח על מה שיש. זה כנראה נפקמינה במי שרוצה עוד ולא שמח בחלקו, למי שרוצה עוד לסבר בחלקו. כך לכאורה. טוב, עכשיו אנחנו נראה הסתייגויות מסוימות בלשון הרע. לא תמיד אסור לומר כל דבר, ואפילו לא כל דבר שהוא לא חיובי. כן? שימו לב, שאלה ראשונה שנשאל הרב עובדיה, כן? היא בשאלה הזה, יותר מאשר, התשובה נראה היא די פשוטה, אבל אנחנו בהמשך נראה איזשהו יסוד שאולי יעמיד אותנו בפרופורציה. נשאל הרב עובדיה כך, המשתדל להשיג רישיון נהיגה, והוא חולה במחלה סמויה. יש לו איזו מחלה שהשלטונות לא יודעים ממנה, שאינה מתגלית על ידי בדיקת רופא רגילה. האם מותר לרופאו האישי, אפילו שימו לב, או למי שיודע בבירור המחלתו, להודיע על כך למשרד הרישוי, למנוע בעדו השגת הרישיון, בכדי שלא יגרום לתאונות ואסונות בנהיגתו, או שמא יש בזה איסור משום רכילות ולשון הרע. זאת השאלה. תראו, פה זו שאלה יחסית פשוטה, כיוון שמן העבר השני עומד פה סכנה. תכף נראה מה הרב עובדיה אומר על הסכנה. מסכן את הרבים. אגב, אתם יודעים, זה פעם דווקא
הרב סלע, הרב מנחם סלע, שאלתי שאלה יפה, זה היה לך למעשה. תראו, מה קורה אם אתה הולך בשבת ברחוב, ואתה רואה מישהו שנוסע בלי אורות? האם מותר להגיד, תדליק את האורות? מחד, אתה בא ואומר לו, אתה מסית. לא רק שפה הוא מבקש ממך, אתה מסית, אתה אומר לו, זה מצד שני, אדם שנוסע בלי אורות, יכול להיות פיקוח נפש. החלט יכול להיות, דווקא ראיתי באמת באחד הספרים, אפילו מישהו דן בזה. יכול להיות שזה ספק פיקוח נפש לברות. אז, טוב. מסתבר, אני לא מכיר את החוק, יכול להיות. למה? תראה, לכאורה הוא, אגב, בוודאי, אני אומר, הוא לא צריך להודיע, אתה יודע מה אתה מזכיר לי אם אתה שואל, הוא חייב להודיע. פעם הרב אבינר אמר שאין שום בעיה, כן, למי שיש טלוויזיה, הוא לא חייב להוציא אותה. הוא יכול פשוט לא להדליק אותה. כן? אז גם פה, מה זאת אומרת, הוא צריך להודיע, הוא לא ייסע. אסור לו ניסע, מה השאלה? יכול להיות, ואני אגיד יותר מזה, הוא לא צריך להודיע, הוא צריך לא לנסוע. הוא חייב על פי חוק להודיע. רופא. טוב, קודם כל מבחינת החוק הוא חייב, אני יודע מבחינה הלכתית. שימו לב, תשובה. נאמר בתורה לא תלך אכיל בעמך, וכתב הרמב״ם איזור אכיל, זה שטוען דברים והולך מזה לזה. ואומר כך אמר פלוני, או כך וכך שמעתי על פלוני, אף על פי שהוא אמת. הרי זה מחריב את העולם, וגדול עוונו מנשוא, שגורם להרוג נפשות רבות מישראל. לכך נסמך לו בכתוב, לא תעמוד על דם רעך. אגב, לשון הרע, הרג כבר הרבה אנשים. כן? הרג הרבה אנשים. אגב, הרבה פעמים כפשוטו. כן? אנשים שנאמר עליהם דברים מסוימים. אני עוד זוכר אברהם עופר, כן? שזה עוד היה מהזמנים שכשאומרים עליך שאתה חשוד בשחיתות זה לא היה נעים. אז התאבד. אני לא יודע מה האמת או לא האמת, איש לא ידע, אבל עובדה, אמרו וזה. ומכל מקום, אומר הרב עובדיה, נראה שכל זה הוא באופן שמתכוון רק להשמיץ את חברו ולבזותו. אבל אם מתכוון לתועלת מסוימת או להרחיק נזק, מותר. ראיה לזה, ממה שכתב הרמב״ם בפרק א' הלכות רוצח. כל היכול להציל את חברו ואינו מצילו עובר על לא תעמוד על דם רעך. כן? אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש חוק במדינת ישראל שנקרא חוק לא תעמוד על דם רעך. מי שיזם אותו זה חנן פורת, זיכרונו לברכה, ב-1998. עד אז לא הייתה חובה חוקית, אין בחוק הישראלי להציל, יש חובה חוקית, אני לא בטוח, זה חוק, זה נראה לי יותר חוק דקלרטיבי, אני לא חושב שפעם מישהו נענש על זה, אלא אם כן יש דיונים באפוטרופסים. זאת אומרת, הרבה פעמים אתה שומע אחרי שרחמנא ליצלן, המקרים הנוראים של אנשים שהשאירו את ילדם ברכב, אז יש דיון לגבי הורים, אבל סתם ככה מי שהלך ברחוב ולא הציל מישהו שקיבל התקף לב, אני לא מניח שהיה מישהו שהנישו אותו. אז ממילא הוא אומר, שם כתוב כך, הרמב״ם כותב, כל היכול להציל את חברו ואינו מצילו, עובר הלא תעמוד על דם רעך. לפיכך, הרואה את חברו טובע בים, או שליסטים באים עליו ויכול להציל. עכשיו שימו לב, או ששמע אנשים חושבים עליו רעה וטומנים לו פח ולא גילה אוזן חברו להודיעו. אז מה אני רואה? הפוך. לא רק שמותר לאדם אם הוא שומע דבר שיביא נזק על זולתו, לא רק שמותר לו לומר, אלא הפוך. אם הוא לא אומר,
אז הוא עובר על לא תעמוד על דם רעך. הרי זה עובר על מה שנאמר בתורה, לא תעמוד על דם רעך. ולכן בנידון שלנו, שהחולה במחלה סמויה, כמו מחלת הנפילה וכיוצא בה, מעלים ממשרד הרישוי את דבר מחלתו, כדי להשיג רישיון נהיגה, ויכול להיות שיקבל להתקפת המחלה בשעה אין שהוא נוהג, ועלול הדבר לגרום אסונות בנפש חס וחלילה, בוודאי שחובה ומצווה, אין גם חובה, לא רק מצווה, חובה, להודיע למשרד הרישוי על מחלתו שזה כדי שלא יגרום נזק או סכנה לציבור. ואף הרופא שמוזהר על חוק הסודיות הרפואית, באופן שכזה מצווה עליו להודיע למשרד הרישוי, ואין בזה שום חשש איסור כלל וכלל. ובזה יש לפרש גם כן, עכשיו מפרש, על דרך כאילו הפוכה מהרמב״ם. אין, כוונה בזו, לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד על דם רעך. אז הרמב״ם כאילו דרש בשם חז"ל שלפעמים לא תלך רכיל בעמך, אתה גורם ללא תעמוד על דם רעך. אבל פה הוא מפרש עכשיו הפוך. לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד על דם רעך, שאף על פי שאסור לך להיות רכיל ולגלות סוד חברך, כמו שנאמר, הולך רכיל מגלה סוד וכו', מכל מקום, לא תעמוד על דם רעך, ועליך להודיע לחברך כדי שישמר מנזק וסכנה. לא נראה לי שזה, למרות שזה מה שקורה קליר כאן, זה לא רצון תמיד למחלת תפילה, שיכול להיות שתופל בכדורים, למנוע מחלת תפילה, למחלת תפילה, תראה, אלי, אני הקטן תמיד אומר שבעיית הגבולות איננה רק הבעיה הקרדינלית בפוליטיקה הישראלית, אלא היא בעיית הבעיות בעולם ההלכה בכלל. איפה תמיד עובר הגבול? תמיד תוכל לסרטט לי את זה. אם יש דבר מסוים שכתוב, אנחנו אומרים בהפסד מרובה אנחנו נתיר. מה זה הפסד מרובה? שקל זה הפסד מרובה? לא. שניים? גם לא. שלוש? לא. ארבע? באיזה שקל פתאום ההפסד נהיה הפסד מרובה? מה לעשות? חייבים להעביר את הקו באיזשהו מקום. אתה יודע, הרמ"א כותב שבשבת דבר לך שנתבשל והוא חם קצת, אז הוא לא שייך בבישול. מה זה חם קצת? באיזה טמפרטורה? בסדר, אתה שואל טוב, תמיד נוכל להעמיד שאלות יותר מורכבות. מה? טוב, קודם כל, תראה, האמת היא כזאת, אלי, אני אגיד לך, פה יותר קל לבחירה מסוימת, כיוון שבפיקוח נפש, תראה, אגב, סתם ישאל אותך, אני אתן לך סתם דוגמה אחרת. אתה יודע שיש איסור של ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. מצד שני, יש שומר פתאים השם. מה זאת אומרת? תגיד לי, לנסוע בכביש מספר אחת, זה מסוכן? לא, לא, לא דווקא יותר, כביש 6, כביש 2, לא משנה. יש אלמנט של סכנה, מותר לך לנסוע? איפה עובר הגבול של סכנה? תגיד לי, אתה ראית כאלה שמנקים את זה בקומה 27, זה מותר על פי הלכה? אתה טסת פעם במטוס? איפה עובר הגבול? אז מה, כל דבר, מה אסור? תגיד לי, לעבוד בקרקס ביחד עם האריות, מותר? יש מכתב מהסטייפר, שאומר שאם זה יהיה תלוי בו, הוא אוסר כל נסיעה פרטית במכונית. הנה! באוטובוסים למה? באוטובוסים זה לא מסוכן? פחות. פחות. אז אני אומר, פחות, אז עוד פעם אתה מעביר את הקו. לכן סרטוט קווים הוא דבר מאוד מסובך בכל מקרה. אני לא יודע, אגב, אני אתן לך דוגמה, וזה לא שאלות פילוסופיות, אתן לך דוגמה, זה שאלות מאוד מעשיות. למשל, אני זוכר באחד הביטאונים של מועצת בנימין, בזמן האינטיפאדה, הפנו שאלה לכמה גדולים, כמה מותר לסכן את עצמך בלנסוע בכבישים? היה זמן שזה היה מסוכן, תשמע, אתה לך תדע, פה פיגועים, פה... כן, כן, בחווארה. כן, אז... כן, אז שוב, איפה עובר הקו? זו שאלה מאוד קשה. אתן לך דוגמה. הרב עובדיה יוסף פוסק, תגיד לי, מותר להשתיל לתרום כליה? לתרום כליה. היום יש תנועה גדולה, מותר? אז הרב עובדיה, אז למה? יש לנו מחלוקת בראשונים. האם מותר לאדם להיכנס לספק סכנה כדי להציל את זולתו? רוב הפוסקים קודם לא.
אסור להיכנס לספק סכנה כדי להציל את חברך. לכן אגב הציץ אליעזר והמנחת יצחק פוסקים אסור לתרום כליה. מה רב עובדיה אומר? לא. למה? לתרום כליה זה סכנה קטנה. רוב, אתם רואים, ברוך השם, רוב התורמים 99%. הם חיים עד 120, אולי אחוז אחד. לא, תראו, כל ניתוח הוא סכנה. אמא שלי חיה 50 שנה עם כליה. בסדר. אז בוא אני אגיד לך, סבתא שלי חיה עד 105 והפסיקה לעשן בגיל 80. אני לא בטוח שזה... בקיצור, לכן, אז הוא בא ואומר, קטנה, אז עכשיו אני אשאל, איפה עובר הגבול בין סכנה קטנה לסכנה גדולה? לא יודע, לא יודע, תמיד אלו שאלות מאוד מאוד לא פשוטות. אגב, יש כל מיני הגדרות הלכתיות לכאורה. אגב, כמו שאגב בשבת, ספק מכוח נפש, מה זה ספק? אחד למיליון זה ספק, אחד לאלף זה ספק, אחד למאה זה, כמה זה ספק? טוב, על כל פנים, אבל עכשיו תראו פה... המקור של לשון הרע זה בלות לרחכים? זה רכילות, כן. זה המקור מהתורה. כן, החפץ חיים בתחילת ספרו מביא שמי שנדבר לשון הרע עובר על איזה, לא זוכר, 20 איסורים, הוא מביא שם עוד רשימה שלמה, כן. עכשיו שימו לב. אבל עכשיו בואו ותראו עמדה עקרונית, מעניינת. הוא אומר, וכן בקודש חזיתל, הגאון רבי ישראל איסר, מגדולי הרבנים בווילנה, בספרו פתחי תשובה על אור החיים, כן? שכתב, הנה המגן אברהם, וכן בספרי המוסר העריכו בחומר איסור לשון הרע. הרבה פעמים מדברים, תשמע, על החומר של איסור. וראיתי לנכון להעיר לאידך גיסה, שיש אבון גדול יותר מזה, וגם הוא מצוי ביותר, וזהו מי שמונע עצמו מלגלות אוזן חברו במקום שיש צורך להציל עשוק מיד עושקו, מפני שחושש לאיסור לשון הרע. כגון הרואה מי שעורב לחברו להורגו באורמה, או שחתר מחתרת באישון לילה ואפלה בביתו, בחנותו של חברו, הוא מונע עצמו מלהודיע לחברו, להזירו בעוד מועד, מפני שחושב שהוא בכלל איסור לשון הרע. ובאמת שהנוהג כן גדול אבונו מנסוע ועובר על לא תעמוד אדם רעך. זאת אומרת, שוב, אגב, הכי קשה זה כשבשני הצדדים יש לנו איסור. זאת אומרת, תמיד אתה צריך לדעת לאיזה צד. אחד יש לך לפעמים, או לא לפעמים, הרבה פעמים, שהדיבור הוא איסור, ולפעמים הפוך, ההימנעות מהדיבור אומר אותו בעל פי חדשורה, זה יותר גרוע מאשר לא לדבר, כי אתה צריך להציל אותו. אגב, אתם יודעים שכששאלו את רב חיים, כן? ששאלו את רב חיים, זה נדמה לי אומר הרב סולובייצ'י, מה תעודת הרב? כן? כך הוא אומר, להציל השוק מיד עושקו ואלמנה מיד מציגיה. ובדיוק דווקא אתמול בערב קראתי, יצא ספר חדש שנקרא גדולים, אז קראתי על רב חיים, כן? ובאמת שם תיאורים עצומים על הלב הרחב שלו והגמילות חסד שלו לעניים, היה נלחם בעשירים והיה... אז להציל השוק מיד עושקו, אז לפעמים... לפעמים צידקס כזאת שאני לא מדבר לשון הרע, היא הפוכה. יש פשוט שקורה הרבה, זה דווקא באישי דוחים. נכיר יותר מדי סיפורים שניסו להתגרש אחרי שבוע, שבועיים, מה קרה? חברים לא רצו להגיד שיש איזה בעיה. נכון, והאמת, אלי, שאתה צודק, כיוון ששם גם זה מה שאלי בית אמר, זה ששם הגבולות באמת, פה אנחנו מדברים בפיקוח נפש. פיקוח נפש הגבול ברור. זאת אומרת, אתה אומר פה, תשמע, יש לך אדם שאם לא נספר, אנחנו מסכנים אנשים, איך תעמוד? מחר חס וחלילה יעשה תאונה וירוג ארבעה אנשים. מה תגיד? לא היה לי נעים להגיד. מה? גם סכן את עצמו, ודאי. יכול להיות שהוא ינהג ויתקע בקיר. כן, גם זה יכול להיות. פה זה הרבה יותר מורכב, כי הרבה פעמים יש תשובה לכאן ויש תשובה לכאן. לכן יש דברים שכן, יש דברים שלא. מתי שכן, מתי שלא. לכן זה יותר מורכב. טוב, לפיכך הוא מסיים הרב עובדיה, בנידון שלנו, היודע שהאיש המבקש את רישיון הנהיגה הוא חולה במחלה סמויה, שאינה ניתנת להבחנה בדיקה שגרתית, כגון מחלת הנפילה וכיוצא בה, עליו להודיע מיד, מיד למשרד הרישוי את אשר ידוע לו כדי למנוע אסונות בנפש ברכוש, ושומר ישראל ישמור שארית ישראל. אין? הדוגמה ששאלו את רב עובדיה, אדם
כן, מחלה ש... יש לך בעיה בגב או... לא, אבל ההגדרה היא, מחלה שלא מתגלה על ידי בדיקה רגילה ועלולה לגרום לתאונה. יש סבירות, תשמע, להגיד, אגב, זה כמו שאתה יכול להגיד, גם מי שיש לו איזושהי בעיית לב, גם יכול להיות שיקבל התקף לב תוך כדי נסיעה. כן, אבל זה כבר לא... אגב, זה קורה. אגב, נכון, רבה של מצפה רמון, רבה של מצפה רמון, הייתה לו תאונת דרכים, וחושבים שכנראה הוא קיבל התקף לב תוך כדי... זה קורה, אבל אתה לא יכול להגיד שיש חובה להגיד, כי... טוב. אגב, אותו הדבר אומר הציץ אליעזר, במקום מספר 2 לשאלתו האחרונה, ואגב, זה כל כך פשוט לו, שאפילו תראו שלוש שורות, זו כל התשובה, לשאלתו האחרונה במסגרת זאת השאלה, בחולה במחלת האפילפסיה, שנהיגתו עלולה לסכן את עצמו ואת החיים, האם מותר למסור על מחלתו לשלטונות הרישוי, והאם יש אולי חיוב לעשות כך? הוא אומר, הנה לית דין צריך בושש, כי לא צריך כאילו להתעכב ולחשוב, ובוודאי ברור שמותר וגם חייב למסור מחלתו לשלטונות, דאין לך דבר, עומד בני פיקוח נפש, מלבד ג' עבירות, הוא פשוט. אגב, זו לא אותה תשובה כמו הרב עובדיה. זו לא אותה הנמקה, כי ההנמקה של הרב עובדיה יותר רחבה. כן? זאת אומרת, פה הרב עובדיה בא ואמר, תשבע. כן? למשל, הרי מה הביא הרב עובדיה? מחושבים עליו רעה וטומנים לו פח ולא גזע אוזן חברו. שם לא כתוב שרוצים לרצוח אותו דווקא. רוצים לעשות לו רעה. זאת אומרת, הרב עובדיה דיבר... הציץ אליעזר מדבר, אגב, תשובתו של הציץ אליעזר תהיה טובה רק בפיקוח נפש. אבל אם מישהו רוצה לגנוב לי 500,000 שקל, כבר לא יהיה את הטיעון של הציץ אליעזר. כן? כיוון שהטיעון הוא שגם האיסור של לשון הרע איננו עומד בפני פיקוח נפש. אבל זה לא דבר של פיקוח נפש. כשמישהו רוצה לגנוב לי 500,000 שקל, אז זה לא גאה. הרב עובדיה הרחיב יותר את העירייה ואמר שבעצם לשון הרע איננו כאשר מדובר לטובתו כדי להציל אותו מאיזושהי פגיעה. עכשיו בואו תראו באמת אין תשובה של רב מנשה הקטן, כבר הזכרנו אותו פעם, יהודי שעבר את השואה, אין, היה עם, עם אלי ויזל ועם הרב לאו בבוכנוולד נדמה לי, והתגורר בארצות הברית. עכשיו בואו תראו, פה זה כבר יותר מורכב, כי אנחנו לא מדברים על פיקוח נפש, אלא מדברים על דיני ממונות. לכבוד ידידי היקר חולה, בדבר שאלתו, בבחור שעשה היזק בישיבה, וראש הישיבה ביקש שמי שיודע יאמר לו מי עשה היזק. נגרם נזק לישיבה, מה ראש הישיבה מבקש? כן? וכבוד תורתו יודע מי יודע. כן, השואל, אני יודע מי זה. היא חייב להגיד, או אבלה בכלל הולך רכיל. כן? אז כותב, אז זה, אגב, עוד מעט אנחנו נראה תשובה של רבי משה פיינשטיין בעניין הזה, אומר, הנה פשוט. לפחות לדעת ראש הישיבה זה מותר. לכאורה. מצווה, לדעת זה מצווה. ברגע שהוא אומר זה גם דעת תירה. הנה פשוט, כיוון שהבחור עשה היזק לישיבה, חייב לשלם ההיזק. וכל מי שיודע, חייב להגיד. אם אתה יודע שמישהו, אגב למשל, תראו, אתה רואה מישהו שרת אוטו של השני. אתה צריך להגיד לו? בוודאי. אגב, אתם יודעים שמישהו סיפר לי שהיה איזה אחד, כן, שבא וראה שריטה על האוטו שלו, והוא רואה פתק, אז הוא שמח. הוא לוקח את הפתק, על הפתק כתוב ככה, עכשיו מסתכלים עליי, אז אין לי ברירה אלא לכתוב פתק. שומעים איזה צדיק. אני מוכרח לומר שלי זה קרה פעמיים, ופעמיים צדיקים. תשמעו, אני כבר אומר לכם, אם דופקים לכם את האוטו, רצוי שצדיקים ידפקו לכם את האוטו. היה לי פעם פה, זאתה מישהי מפלא בית הכנסת. רצו אותם לשרות אנשים צדיקים, כיוון שאחת אחת הלולות מהם. שמעתי על מקרים שהשאירו פתקים ואחר כך תבעו אותם על כל מיני דברים שלא היו. טוב, זה גם לפעמים קורה. לא, שלא צריך, אבל צריך... כן, זה גם לפעמים קורה. טוב, אז בקיצור, וכל מי שיודע חייב להגיד. עכשיו אומר לך, לא מי בעיה אם יש שני עדים שראו, שעוברים עליו, ואם לא יגיד.
אם הם היו שם שניים, אז כל מי שיודע עדות חייב לבוא ולהעיד. אגב, יש פה חידוש מסוים. אני הייתי אומר, מה זאת אומרת מי שיש לו עדות? עדות זה לכאורה אם קודם היה משפט והיה זה, ואתה אומר לפלויני, תבוא להעיד, הוא חייב להעיד. פה אומרים, לא, החיוב על העדים נולד לפני התביעה. עצם הזה שאתם סטטוס של עדים, לא יודע, זה בשביל, לא שחשבתי ויש לי ראיות לכאן, אבל לכאורה אנחנו רואים שפה עדים עוד לפני, זה לא, אם הזמינו אותך להעיד, אז אתה חייב להעיד, ואז אתה עובר לא יגיד. אלא עצם העובדה שאתה לא הולך, אתה כבר עובר הלא יגיד. אלא אפילו לעיקר אחרים רק כבוד תורתו, מכל מקום חייב להגיד. ואם לא יגיד, חייב בדיני שמיים, כמו שהגמרא בבבא קמא בפרק הכונס. אמר רבי שואר, ארבעה דברים עושה אותם פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמיים, מהם? אחד, היודע עדות לחברו ואינו מעיד לו, ומוקים לה בחד שמחייבו שבועה בדיני שמיים, מחייב. זאת אומרת, שם מדובר בעד אחד, כי אם שני עדים, אז זה לא בדיני שמיים. אין, אז אם אלה מדובר באחד. אז לכן, בקיצר, חד משמעית, צריך ללכת. אני עדיין יכול, אומר, אני לא רוצה לעבור ספק על הלכת בשון הרע, אני לא עשיתי, אבל אני אשלם, או שהוא חייב ללכת להגיד. אני אשלם את הנזק. או שיש לו חובה ללכת להגיד. בוא, זאת השאלה השנייה. בוא נסתכל בשאלה השנייה. אתה הצצת, תגיד. ומה ששאל עוד, אם הבחור, זה לא בדיוק מה שאתה אומר, אבל הבחור רוצה לשלם ההזק, רק שלא יודיע לראש הישיבה, שאפשר על ידי זה ישלחו מהישיבה. אומר אותו אחד, אני יודע מי זה, הוא מוכן לשלם, והנה הוא נותן 200 שקל, אבל הוא לא רוצה שידעו מי הוא. אני יודע, אתה יודע, הוא רוצה לשלם. טוב, אני אראה את התשובה, אני לא בדיוק בטוח שאני זה. לפי אני יודעתי, בזה יקשה לשאול. שאלה קשה. האמת היא, זה סגנון שלא מוצאים אותו הרבה בשוטים. כאילו, זה מין אמירה מאוד כנה. בוא נסיב, כאילו, סיבכת אותי. זה לא פשוט. כי זה דבר קשה לדון מבלי לדעת העניין. זאת אומרת, כאילו, מה רוצה לומר? אני לא יכול לפסוק תיאורטית. הייתי צריך לדעת את העניין עצמו. כן? ומכל מקום כפי הנראה, ודאי, אם הוא בחור טוב, לא ישלחם ראשי ואם יבקש סליחה. כאילו, אז מה הוא רוצה להגיד כנראה? אז תגיד, מה יכול להיות? הרי לא יזרקו אותו. ויראה שהוא באמת מתחרט על מעשיו, כי ראשי הישיבה יודעים מעשי נערות מבחורים, ומתחשבים בזה אם באמת הם מתחרטים. אגב, זו הנחה, שאלך תדע מראש. מה, הוא מעוצבן על האום, אני יודע, ראשי. זהו, באיזה מצב רוח, הוא קם, זה. ואם הוא באמת בחור שאינו ראוי, כן, בדין ישלחנו. הוא יודע, כאילו. כן, כאילו, הוא צריך עכשיו לשפוט במקום ראש הישיבה. אני לא כבר מבין את התשובה. זה בעיה, כי אם הוא בחור רע, אז לא המקרה הספציפי הזה יחתים אותו כאדם רע. כן, אלא בכלל. מראש ידע לקבל החלטה שזה אדם רע, אז ראש הבעיה. טוב, אני לא יודע להסביר את התשובה הזאת עד הסוף. מכל מקום, אני מדלג השורה האחרונה. כאמור, בזה אני יודע כל העניינים מהם. ושמוע בין אחיכם קטין. זאת אומרת, צריך לעשות ברור עם שני הצדדים. אני לא עומד פה ואני לא יודע. אגב, השאלה הזאת, תראו, זו עמדתו, כן, של רבי מנשה הקטן. אבל תראו, מעניין, רבי משה פיינשטיין כותב חד משמעית במקור מספר 5. אתם יודעים, וזה כל מי שעוסק בחינוך יודע, שהרבה פעמים, אתם יודעים, קוראים משהו, לך תשיג אינפורמציה. איך אתה משיג אינפורמציה? אין, אתה אומר, לכו, אתם, אני דורש, אתה מפעיל לחץ, שטינקרים, כן, מי שיודע, יבוא אליי בשקט וישאיר לי פתק. אין כבר מדרשייה. טוב, תראו את עמדתו של משה פיינשטיין. כן? ובדבר אם רשאי המלמד לומר לתלמידים שאם יודעים מי עשה את דבר הגנאי יודיע לו, הוא דבר מכוער לעשות כן, וזה יגרום שיקלו בלשון הרע. טוב, מעניין, צריך עוד להבין. אגב, הוא מקשה על זה, מי, תסתכלו, במקור מספר 6, בשעה... כתוב ככה, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא ליהושע, חטא ישראל, אמר לפניו, ריבונו של עולם, מי חטא? כן? אז מה אומר לו הקדוש ברוך הוא, דילה תורני?
הנה, מה אתה רוצה שאני אלך להנשין? אין? לחפל גורלות. אז הוא רוצה לומר שמפה אולי אין ראייה, כן? למה? במקום שאתה יכול לדעת לבד על ידי הפלת גורלות, אז מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אבל פה המלמד לא יכול לדעת בלי שהוא יאמר לו, אז אולי זו לא ראייה. אבל כל פעמים זו עמדתו מעניין של זה. למרות ששוב, אני לא יודע להסביר איך זה מתיישן, למשל מה שהרב עובדיה אמר, נניח, האם הרב רמישי יודע שאם מישהו שבר כיסא, הוא צריך לשלם, אז זה גם יהיה ככה. או שיכול להיות שרב מישי ויינשטיין מחלק בין, בין... הוא טוב, זה יכול להיות שהוא אומר, אם ישכנעו את אותו אחד, אבל זה ודאי אין בעיה, כי הרי כל הנימוק הוא פה שיגרום שיקלו בלשון הרע. עכשיו אני רוצה להגיד הסבר אחד, אני לא בטוח, אני מוכרח לומר שצריך לעיין עוד בדבר רבי משה פיינשטיין. אני רוצה להציע הצעה, כן? ותגידו לי, האם זה מה שרבי משה פיינשטיין התכוון? מה הוא אומר? זה יגרום שיקלו בלשון הרע. האם יכול להיות, נניח, מדובר בילד ששבר כיסא. עכשיו, מה יהיה הדין בשבר כיסא? לכאורה, מה ראינו עד עכשיו? אם אדם שבר כיסא וחייב כסף, אז מה הדין? צריך להגיד או לא צריך? צריך להגיד. אומר רבי משה פיינשטיין, יש הבדל בין מי שהולך ביוזמתו לבין המלמד שבא ומעודד תופעה של הלשנה. זאת אומרת, אז אני אומר חידוש עכשיו אומר רבי משה פיינשטיין, לא בטוח שזה מה שהוא מתכוון. זאת אומרת שאולי רבי משה פיינשטיין אומר ככה, יכול להיות שאם האדם עצמו, האדם יודע מיוזמתו ילך, זה מותר. אבל לבוא למלמד ולשכנע אותם, למרות שלכאורה משכנע אותם לדבר היתר, אבל זה יגרום לזלזול בלשון הרע. זה חידוש גדול שצריך, לא יודע, לכאורה הוא, אני לא הייתי אומר ככה, כי אם אני אומר לך לעשות פעולה מותרת, אז מה אתה אומר? כתוצאה מהפעולה המותרת יכול להיות כאלה זלזול ביסוד הכללי. אני לא יודע אם זה משהו מתכוון. שמעתי טיעון קצת אחר, כן? שבעיה פה זה בעיקר בעיה חינוכית. די. זה כאילו... אתה רוצה... גם הוא אמר בעיה חינוכית. אתה יהיה מוסר או משהו, אתה תגיד, טוב, כן וכן, אבל זה לא חינוכית להגיד משהו, אני רוצה שאתה תהיה מוסר. אז אני חושב שזה מה שרמישי אומר. אני חושב שזה מה שרמישי אומר, אם יקילו מלשון הרע. אתה בא ואומר, לא יורי חבר'ה, דברו לשון הרע. זה לא, למרות שיכול... השאלה היא, האם רמישי מתכוון... כן. לא, אבל השאלה היא, האם מי שמתכוון, אפילו במקרה פרטי, שבו יהיה מותר, ואף על פי כן לשכנע ולעודד יעשו. זה חידוש גדול, צריך עוד לעיין. מוכרח לומר זה. טוב, בואו נראה עוד שאלה מעניינת שנשאל הציץ אליעזר במקום מספר 4. תראו, אתם יודעים שכמעט בכל ארגון, הפונקציה החשובה ביותר זה המזכירה. א', המזכירה יודעת הכל. אגב, אני חייב לספר לכם סיפור. כשהייתי ראש הישיבה, באתי פעם אחת לאספת מורים, ואני רואה אחד הרמים, כן, עומד בחוץ, עומד. שואל אותו, למה כבודו לא נכנס? אז הוא אומר לי, אתה יודע מי זה, הצדיק. אז הוא אומר לי, עכשיו מדברים על הכיתה השנייה, איזה יתר יש לי? איזה יתר יש לי לשמוע? על הכיתה שלי... אני צריך לשמוע, על הכיתה השנייה, אסור לי לשמוע. אז עומד בחוץ, עומד בחוץ זה לא מקשיב. המזכירה יודעת הכל, שומעת כל מיני דברים. שואל, אגב, אני אגיד לכם מי הוא השואל, השואל הוא יהודי חשוב שקוראו לו פרופסור אברהם אברהם. מנהל, אני לא יודע אם עד היום, אולי כבר פרש מן הסתם. לא בהדסה, בשערי צדק. או היה, אני לפחות, לא יודע אם עד היום. צריך להיות לו צעיר כבר, מנהל מחלקה פנימית בשערי צדק, תלמיד חכם גדול שכתב סדרת ספרים שנקראת מנחת אברהם בענייני רפואה והלכה, תלמיד מובהק לרב שלמה זלמן נוירבך ולתלמידו הרב נויבירט. אז הוא שואל את הציץ אליעזר, שהיה הפוסק של בית החולים שערי צדק, היום אגב הפוסק הוא רבו של וייס, במקור ארבע הוא שואל אותו ככה, מנהל מחלקה חייב לכתוב דין וחשבון על רופאים צעירים שבתוך הרוטציה של שנות ההתמתחות עובדים אצלו לכמה חודשים. מקובל שהוא מכתיב את חוות דעתו למזכירתו, כדי שתדפיס זאת לחתימתו. חייב המנהל לוודא על ידי התייעצות עם יתר רופאים בכירים במחלקה, לפני שהוא עושה זאת כדי לאמת את התרשמותו האישית על הרופא, ומיוחד עם חוות דעתו היא שלילית.
וכמובן עליו לכתוב רק את האמת ולא יותר, רק אם זה לתועלת, כן, שזה מותר, החפץ חיים כותב. הוא ברור, אגב, תראו לעצמם שכל אלה יכתבו רק שבחים על הרופאים, לקבל רופאים שהורגים אנשים, ודאי שמותר. אבל מה, שאלתי, ברור שאסור למזכירה או למנהל לספר את תוכן המכתב, שהוא לגנותו של הרופא, למי שאינו צריך לדעת מזה. שאלתי, האם ולמה? זאת אומרת, הוא כבר די אומר ולמה, כי אנחנו רואים שכל המזכירות עובדות, אף אחד לא קרא לפיתוריהם של המזכירות מדין לשון הרע. למה מותר לו לכתיב מכתב כזה עם חוות דעת שלילית למזכירתו, ולמה אין בזה משום לשון הרע? מה פתאום מותר למזכירה? לשמור את כל... מילא, הוא צריך את זה. כן? שיכתוב מכתב יד, אתם יודעים שלרופאים יש כתב יד קרי ונאה. אז ממילא, אז שהוא יכתוב מכתב ידו, למה מותר למזכירה לשמוע את כל הדברים השליליים? יגידו, הוא, תשמע, הוא לא אמין, הוא לא מקצועי, הוא לא זה, למה מותר? ואומנם מוכרח הוא לעשות את זה, כי אין לו זמן להדפיס כל מכתב ומכתב לבד. אך האם זה מספיק כדי להתיר איסור חמור של לשון הרע? עכשיו הוא אומר, תשמע, זה לא רק אני, הדבר נוגע לא רק בית חולים, כל משרד ומפעל. בין אם זה בית ספר או בית חרושת, ישיבה או משרד עורך דין, איך מותר לדייני ישראל, אין? בית, דייני ישראל, בית הדין, להכתיב למזכיר את טענות התובע? אולי זה לשון הרע. מאוד עודה לכבוד תורתו על תשובתו, בגלל כתוב, אין תלמידו אברהם סמך אברהם. אין? שימו לב, אגב, אני זוכר פעם פרופסור אברהם אברהם בא לתת שיעור אצלנו בכל יום שישי בלכון הרננה, אז הוא הביא כמה פסקים של שלמה זלמן, לדוגמה, מה הדין? הוא אמר, אם יהודי בא אליך בשבת בצהריים, דופק בדלת, אומר, אופ, קח אותי לבית חולים, קיבלתי התקף לב, מה הדין? לוקחים אותו, אין שאלה. מגיעים לבית חולים, הוא אומר לך, עבדתי עליך. טוב, שבת הבאה אתה יושב, זה דפיקה בדלת, פותח את הדלת, אותו אחד, תזמין לי אמבולנס, קיבלתי התקף לב, מה הדין? מזמינים? ספק פיקוח נפש, אתה לא יודע, אולי זה נושאים, חד משמעית נושאים. אז הוא אמר עוד מקרה, הוא סיפר שבאחת הפעמים הראשונות שהוא עוד לא הכיר גרת שלמה זלמן, אז הוא שאל אותו את השאלה הבאה. יולדת בסוף הלידה, תופרים לה, עושים לה תפרים. עכשיו, מה קורה עם מישהי יולדת ב-5 אחרי צהריים? כן? זאת אומרת, אז אפשר לחכות עוד חצי שעה, ואז לעשות את התפירות שכבר יוצאת שבת, ולא לעשות את זה עכשיו בשבת. אז הוא אומר, אני לא הכרתי כל כך גרת שלמה זלמן, אבל עכשיו אני שואלתי שאלה תם, הוא אומר לי, תגיד לי, למה צריך לתפור בכלל? זאת אומרת, צריך לדפוק, אחרת נכנסים, חיידקים, זה מסוכן וזה. אז הוא אומר שם, עכשיו אני מבין, החיידקים יודעים מתי זמן צאת שבת. אמר לו לדפור. קיצור, אז זה פרופסור אברהם אברהם. אז תשובה. תשובה כללית להיתר על הכל ועל כל פרטי שאלותיו. אגב, בין היתר, הוא בא ואמר, מילא אולי אפשר לחלק בין מבוגרים לבין ילדים. ואז אולי הדין של ילדים יהיה יותר חמור. למה? מבוגרים מוחלים. זאת אומרת, כשאתה בא לרופא, אז אתה יודע שמה, שגם המזכירה שלו תדע, זה ברור לך. ואז אתה מוסר את הפרטיות שלך, ואת הפרטים שלך גם בידי הרופא, בידי המזכירה. בסדר, אז זה מחלת, אבל קטנים לא יכולים למחול. אז ממילא אולי במחלקת ילדים זה יהיה יותר חמור. איך אתה יכול? כי גם אם הילדים באו, הם לא מחלו. אגב, ואסור, מה השמע עכשיו? אסור לדבר לשון הרע גם על ילדים. אז הוא אומר ככה, א', תשובה כללית וכו'. אין, היות וידוע לנוגעים דבר מראש, שככה נהוג במקובל, אם כן הדת הדאחי נחתים אין, ומוחלים על כך מראש. נחתים על כך, יורדים ומוחלים מראש. ב', מכיוון שאחרת יתקלו בקשיים, והעבודה לא תעשה כפי הדרוש, ותביא לאיחורים ולשיבושים מכמה פנים. הרי נקרא זה, מה שעושים זאת בצירוף מזכיר ומזכירה וכדומה, לשם תועלת הנזקקים אשר בחיי גוונה מותר. דבר שנעשה לתועלת מותר. עכשיו, התועלת לא רק שעכשיו זה... עכשיו, אם לא יהיו מזכירות, אז אתה יודע מה יקרה? כל התהליך של העבודה
אם אני אקח פי שתיים, וממילא ברגע שמשתפים את המזכירות, זה לטובתך. אז ממילא עכשיו הוא אומר, וזה כבר נימוק גם מנוגע לילדים. זאת אומרת, כי ברגע שאני אומר שזה נעשה לטובה גם פה, הילד יקבל טיפול הרבה יותר מהר ברגע שעובד עם המזכירה. זה טוב אולי לרופא, בגלל שיש אולי... גם עורך דין כל... נפש או מה כזה. אז יהיה לטובה. אתה לא רוצה שחוות הדעת יינתן לבית המשפט בזמן? גם אם זה 10,000 שקל, אתה רוצה שיהיה בזמן, אתה לא רוצה שיקח שבועיים, אתה רוצה שיקח שבוע. אין? ג' מכיוון שאחרת לא יוכל הרופא למלא תפקידו כראוי, הוא מוכח לעזרת מזכיר ומזכירה כדי להכתיב על ידת התוצרות. אין? אז עכשיו אני מדלג שורה. הוא מעלין איפה זאת כאילו הרופא משמיע לעצמו. הוא מכתיב לעצמו. כיוון שזה בשבילו, אז זה כאילו לעצמו. הוא מכתיב לעצמו ביד ארוכה התוצאות כדי להמציאים לרופא המשפחה וכדומה. ועל כן, כשם שהכתבה של הרופא לרופא המשפחה לא נחשב בגדר של לשון הרע, גם הכתבה לרופא המשפחה באמצעות מזכירתו המיועדת לרע מראש לא נחשב בגדר לשון הרע, מה שנודע לי על ידי זה התוצאות, כי זה בגדר של כגופו. כן? סתום. קצת יותר קשה להבין מה בין ג' לב', כאילו זה לטובתו, פה זה ממש כגופו. ולכן, בקיצור, נא לא לפטר, אין? לפטר את ה... אין? את המזכירה, אין? והדבר אין? מותר. שאלה אחרונה, או הערה אחרונה, שוב, רק הערה קטנה, זה שאלה באמת יותר קלה בדיני שידוחים, כי אחרת אנחנו ניכנס באמת להרבה הרבה פרטים, אין? והוא אומר כך, רופא חרדי שאלה לי שאלה מעניינת. וזה לשונו, בחור אחד כבן 20 שנה יש לו רחמנה ליצלן חולעת מסוכנת. אין? רחמנה ליצלן סרטן. כן, מעניין שמכל המחלות יש מחלה אחת שככה, יש איזה רתיעה, כן, אני אומר את שמה, כן, המחלה, כן, המחלה. ולחולה עצמו וגם למשפחתו לא נודע כלל מזה. וכמובן שזה מחוקי הרופאים שלא לומר זאת לקרובים וגם לא לחולה כדי שלא יכבד עליו החולת, כשהתוודע זאת לחולה, והוא נתארס לנערה בתולה ורוצה להינשא אימא. תראו, שאלה מאוד קשה. והשאלה היא מחויב לומר זאת לקלה, כי לפי דעת הרופאים, לא יחיה יותר משנה או שנתיים. כמובן שאם הקלה תדע זאת, לא תינשא אימא. שתראו איזה, אתם מבינים איזה שאלה קשה. כן? שאלה, לא עלינו, אני לא מקנה. אני חושב על מלכודת כאן, לא יודע. ודאי. אבל אני אומר, גם היודע הוא במלכודת לא פשוטה. זאת אומרת, אתה אומר, אני מוכרח לומר שפעם הייתי מעורב באיזושהי סוגיה כזאת, דווקא היה מעורב איזה רב אחר, רב חשוב, שממש זה היה ערב החתונה. ערב החתונה, והוא צריך לייעץ את הרטן אם לבטל, לא לבטל. אמרתי, אשראי שאני לא צריך להיות בסיטואציה כזאת קשה. אבל פה שוב שאלה קשה, האם... זאת אומרת, ושוב, באיזשהו מקום הידיעה היא שתבטל. או שבא תעשה עדיף, כל זמן שלא נשאל על זה, לא אביכה, ליעץ נורא, ואינו מחויב לחזור עליה בכדי לייצא. עכשיו שימו לב, פה בדרך כלל בשידוחים, השאלה היא, שאלו אותך משהו. מה אתה צריך לומר? להגיד את האמת, לא להגיד את האמת, להגיד את ככה, אתה יודע על משהו במשפחה, אתה יודע על משהו כזה, מתי לומר, איך לומר, לפעמים האם החתן עצמו צריך לומר. יש חתן שחולה באיזושהי מחלה. מה, אז כל מי שנפגש, עושה בפגישה, שלום, נעים מאוד, קוראים לי כך, אני חולה זה וזה. כן, אז ודאי שגם בזה כתבו הפוסקים, שלא צריך לומר כל דבר בפגישה ראשונה. כן, ברגע שאתה מתחיל לראות שזה רציני, אלא אתה אומר, תדעי, רציתי להגיד לך משהו, שכך וכך, כך וכך וכך, כן? אבל פה השאלה היא יותר חמורה, במובן שהוא לא נשאל האם הוא צריך להיות אקטיבי, יוזם, כן? זאת אומרת, לאחר העיון קצת, נראה לפי עניות דעתי שמחויב הרופא לומר זאת לקלה. כן? א', הוא אומר, ברמב"ם פרק א' דרוצח ונתק לשונו, הרואה את חברו טובע בים, או חיה רעה בעליו, או ששמע, כן, וכולי, מחשבים עליו רעה, או טומנים לו פח, ולא גילה
הן אוזן חברו וכיוצא בדברים האלו, הן עובר מה? על לא תעמוד על דם רעך. הן? הרי לרמב״ם בשולחן ערוך, כשמחשבים עליו רעה או טומנים לו פר וכל יוצא, הוא עובר על לא תעמוד על רעך, ונידון דידן בוודאי בכלל מה שמסיים הרמב״ם בשולחן ערוך, וכיוצא בדברים האלו. הן? דמלים אחרים מחשבים עליו רעה מחמת רשעותם או לסיבה אחרת. זאת אומרת, הייתי יכול לחלק בכמה מובנים. קודם כל, מה שמדובר פה זה מדובר שאנשים רוצים לעשות לא רע. פה אף אחד לא רוצה לעשות לא רע. אין? יש סיטואציה שבה יוצר לו טרגדיה, יוצר לה טרגדיה. אין? אבל אף אחד לא מתכוון לעשות את זה. כן? אז הוא אומר, לא, אין הבדל. אין? מה לי אם אחרים מחשבים על אברהם מחמת רשותם? או לסיבה אחרת עובדי, כשהוא יישא אותה יביא עליה רעה, שבזמן קצר לאחר נישואיה, תישאר אלמנה. כן? ונוסף לזה, כפי שאומרים הרופאים, בזמן קצר יצטרך לקבל זרמי חשמל, רפואתו, להקל מעליו קצת ממחלתו. כן? אגב, אתם יודעים שלאחרונה היה מקרה, אני מרשה לעצמי לספר, כי האישה בעצמה, סירה שמישהו שנפצע מאוד קשה, כן? וחומת מגל, ובחד ה... כן? והם התגרשו עכשיו, זאת אומרת, הוא במצב מאוד קשה. כן, זה היה די ברשתות החברת, היא כתבה על זה, אז אחרי אני מרשה לעצמי. כן? זה מאוד קשה, אז ממילא יצטרך לקבל זרמי חשמל, קיצור, טיפולים, לרפותו, להקל מעלה מקצת חבלו וכאבו, לפי דעתם זה קשה מאוד להוליד, להבלד, סליחה. אם תתעבר בינתיים שיוולד עובר שאינו מתוקן בגופו, בשכלו וכדומה, זה אני לא יודע מה הקביעה הרפואית הזאת, איך בדיוק, מה הנזק, מה אדם חולה סרטן, יש נזק לעובר? בהקרנות? בהקרנות. בטיפולים. כן. ואין לך רע על האישה, ועוברים על לא תעמוד על דם רעך, הם לא יגיע אוזנה. זה דבר אחד. דבר שני, יש בזה עליו דלפני עיוור לא תיתן מכשול. וכן כל המכשיל עיוור בדרך וסיוע יצא שינה הוגנת, ושחיזה כדי עבדי עברה, שהוא עיוור ואינו רואה דרך האמת מי תעבד ליבו, הרי זה עובר, ולא תעשה די לפני עיוור. האמת היא, כן, שפה זה חידוש גדול. כיוון שלפני עיוור לא תיתן מכשול, זה לכאורה כשאתה אקטיבי. ופה מה אנחנו מדברים? הפוך. הלוא הרופא הזה, אנחנו שואלים האם הוא יכול להיות פסיבי. אז לכן הוא אומר, מבואר במשנה למלך, כן? בפרק א' מקיליים, דאף בשלילה עובר בלפני עיוור, וזה חידוש גדול. זאת אומרת, גם בהימנעות. משום מה הסבירה ליל הרמב״ם שם, דאסור לישראל להניח לעקום שירכיב לו אילנות כליים, ואף בלי אמירה, רק שעקום בעצמו רוצה להרכיב כליים נמי אסור, כיוון שנוכרי מוזר, כשיניח לו לעשות עובר בלפני עיוור. אף בשלילה, כלומר שאינו עושה כלום, רק שמניח לו לעשות, ואינו מעקבו עובר בלפני עיוור. ולכן טענתו שבמקרה כזה צריך לספר לה, שום. מה אני אגיד לכם? זה מצב שהוא לא נעים לא לפה ולא לפה. אני בטוח שאם אותו בחור פתאום יגלה שמישהו סיפר את זה, הם לא יהיו חברים כל כך טובים, ובגלל זה קלתו חזרה, חברים טובים הם לא יהיה. מצד שני, באמת יש בעיה לאישה. אבל הנה שהדילמות הרבה פעמים הן מאוד מאוד קשות, כן? ושוב, יש עוד בדיני שידוכים, הרבה הרבה הרבה, זה שאלות קשות שעליהם עוד לא נכנסנו היום.